השם יתברך הוא הטוב והאמיתי. מי אומר שהקדוש ברוך הוא הטוב והאמיתי? מה ההוכחה לזה? אומר רבינו בעל אסולה, הוכחה פשוטה. בוא נבדוק את כל הרע והנזק שהאדם עושה לזולתו. ממה זה נובע? מזה שהוא רוצה לקבל. אני רוצה לקבל הנאה ותענוג, נראה לי שהשני עומד בדרך, אני דורס אותו. אין מושג של גרימת רע ונזק לשני אם זה לא משרת את הרצון לקבל שלי, כן? בכל מיני צורות. לפעמים אני בא, אני מבייש את השני ברבים. למה? אני נהנה מזה. הרצון לקבל נותן לי איזה דמיון שהוא ככה מעליי או מה. אני חותך אותו ברבים. מבייש אותו כמו שצריך, מראה מרא שהוא כלום, לא שווה שום דבר, אה, רצון לקבל נהנה, אה, עכשיו אני הורדתי אותו, אני מעליו. וכולי, ככה זה, תבדקו אחד לאחד. אה, אני כבר לא מדבר על מלחמות וזה, זה ברור. כל המלחמות שיש בין אדם לחברו, בתי דין, בתי משפט, מלחמות בממשלה, מלחמות בין עמים, מדינות, זה הכל רק רצון לקבל, זה ברור. אומר בעל הסולם, הקדוש ברוך הוא אין לו רצון לקבל. א', בגלל שהוא שלם, אין בו חסרונות. ב', ממי הוא יכול לקבל? הלא כל המציאות כולה שיש, זה הוא ברא אותה. עם כל מה שיש בתוכה. מה, מה הוא יכול לקבל? ממה שהוא ברא. אדון עולם, אשר מלך בטרם כל יציר נברא. כל מה שאנחנו יכולים לצייר לעצמנו, הלא הוא ברא, אז מה הוא יקבל משהו ממה שהוא ברא? לא הגיוני. לכן אומר רבנו בעל הסולם שהקדוש ברוך הוא נקרא הטוב המוחלט. כל הפעולות שיוצאות מהקדוש ברוך הוא זה הכל טוב טהור, נטו, מוחלט ואבסולוטי. בלי שום אינטרס, בלי שום עניין של רע. הכל טוב בלבד. היי, אנחנו רואים כל מיני ייסורים וכאבים. זה כבר התחתונים פה, בוחשים פה בגדרה, אז הם uh, מסדרים כבר לעצמם את האיסורים. אבל זה נדון בפעם אחרת. ולפי זה נבין, כתוב בפרשה, אלה פקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על, על פי משה. אז כתוב פה משכן פעמיים, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. אומר רש"י, למה כתוב פעמיים? רמז למקדש שנתמשכן בשתי חורבנות על עוונותיהם של ישראל. אז נשמע טוב. למה כתוב פעמיים? כי זה שתי בתי מקדש נחרבו. מה זה הלשון של משכן? משכון. מתי לוקחים משכון? כשאדם נותן הלוואה לשני, הלוואה רצינית, אז הוא לוקח ממנו משכון. מה זה משכון? הוא לוקח איזה חפץ יקר, שזה יהיה ביטחון שהוא יחזיר את ההלוואה. אם הוא לא יחזיר, אז נשאר לו החפץ היקר. לפעמים הם משכנים על הלוואות בית, נכסים, דברים כאלה. אז כאן כתוב שבגלל עוונותיהם של ישראל, הקדוש ברוך הוא החריב את שתי בתי המקדש, כביכול לקח את שתי בתי המקדש בתור משכון. כפי שאנחנו נחזיר את ההלוואה. על מה מדובר כאן? כאן מדובר ככה. הלוא שתי בתי המקדש זה היה מקום של השראת השכינה. הקדוש ברוך הוא לקח את השראת השכינה. אין, אין יותר. עד שאנחנו לא נחזיר את החוב, אז הוא לא מחזיר את המשכון. פירושו של דבר, עד שבני האדם לא יתקנו את עצמם, עלו בית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם. אז עד שלא נתקן את עצמנו באהבת חינם, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה, זה ההחזרה של החוב. כי הקדוש ברוך הוא רוצה את הנקודה הזאת. הוא נתן לנו פה את העולם הזה להשתמש. אם אנחנו משתמשים בעולם הזה לתועלת עצמנו ורומסים ודורסים את זולתנו, אז אנחנו כאילו לוקחים את העולם הזה לתועלת עצמנו. והקדוש ברוך הוא רוצה שנחזיר את החוב אליו, כלומר שכל ענייני העולם הזה, מהקטנים ועד הגדולים, שנשתמש בהם רק לתועלת הזולת על מנת להשפיע. שזה נקרא שאנחנו מחזירים את החוב לבורא. אה, אם אנחנו נחזיר את החוב, הוא יחזיר לנו את המשכון. זאת אומרת, את השראת השכינה. לכן כתוב פה, אלה פקודי המשכן, משכן העדות, פעמיים משכן, כדי לרמז על הנקודה הזאת. תשימו לב לדבר הזה. הרי העניין של חורבן בתי המקדש זה היה טרגדיה איומה. גם מבחינה היסטורית זה היה מרכז של עם ישראל, הכל נחרב, כל העם הולך בגלות, זה פשוט טרגדיה איומה. וככה זה גם מבחינה רוחנית. אם אדם זוכה לאיזה קשר עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מחריב לו את בית המקדש, גמרנו, לך בגלות, תתעסק עם שטויות עכשיו. אבל זה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא הטוב האמיתי. באמת הוא רוצה רק להיטיב לאדם, אין לו שום עניין של רווח מהאדם, מה האדם כבר יכול לתת לו. ואין לו עניין של נקמה או משהו כזה, רק הוא רוצה להיטיב לאדם. אם הוא רואה שהאדם פוגם, לא יודע להחשיב את הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, את השראת השכינה, אז הוא לוקח לו את זה, לטובתו. שלוקחים לאדם את הדבר, מתחיל להתגלגל עם שטויות, אז הוא כבר יודע להחשיב את מה שהיה לו. ולומד לעשות את כל מה שצריך ולתקן, כדי שיחזירו לו את מה שהיה לו.